שלום, שמי יהודה עצבה, מספר סיפורים. אחד האוצרות הגדולים של הסיפורים שזכינו שיהיה בידינו, זה מה שנקרא, היום קוראים לזה ספר הבדיחה והחידוד, אם אני לא טועה, מדרויאנוב. דרויאנוב, או ליתר דיוק, אשר, אלתר, אבא, אברהם דרויאנוב, תיעד ועצר, מלשון אוצר, עצר אלפי אלפי סיפורים מההווי היהודי בגלות, בארץ ישראל, ובכלל. ובזכותו אנחנו היום יכולים להנות מהאושר הזה ומההומור. אפילו שאתה אומר הומור ישן, זה עובד בכל זאת. ובואו נראה כמה סיפורונים קטנים ככה, מה שנקרא נקבל טעימה קטנה. אני קורא מתוך הקובץ עשירים ועניים את הסיפורון שמספרו 213. שאלו לחכם, עושר וחוכמה, מה מהם עדיף? השיב החכם, חוכמה עדיפה. אמרו לו, אם כן, למה דופקים החכמים על פתחי העשירים, ואין העשירים דופקים על פתחי החכמים? השיב החכם, לא קשיא, החכמים יודעים ערכו של העושר, ואין העשירים יודעים את הערכה של חוכמה. הסיפור הבא אחריו, 214, שאלו לרבי מאיר פישלס, רבה של פראג. ראינו עשירים מתקנאים בחכמים, וראינו חכמים מתקנאים בעשירים. מי משניהם קנאתו גדולה משל חברו? החזיר רבי מאיר, ודאי קנאתם של עשירים גדולה, שהרי ראינו חכמים שנעשו עשירים, ולא ראינו עשירים שנעשו חכמים. 230, 230. אמר רבי ברוך מרדכי, עולם הפוך אני רואה, עשירים שכל שעה יש להם ממון בעין, מוכרים להם הכל בהקפה, והעניים שאין בידם פרוטה לפורטה, אין מוכרים להם כלום אלא במזומנים. אילו חכמו הבריות, היו מהפכים את הסדר, לעשירים במזומנים ולעניים בהקפה. תאמרו, כל המקיף לעניים מניח מעותיו על קרן הצבי, וסופו שיעני גם הוא. מה בכך? אדרבה, נוח לו שיעני, ואף הוא ייטול הכל בהקפה. נפתרה הבעיה. אני מדלג ל-259. קצר, קצר, תמציתי, מלא חוכמת חיים. שאלו לעני, מה היית עושה אילו נתן לך הקדוש ברוך הוא עושרו של רוטשילד? החזיר העני, עד שאתם שואלים אותי כך, שואל אני גדולה מזו, מה היה רוטשילד עושה אילו נתן לו הקדוש ברוך הוא דלותי שלי?